הנה אבא! היא ניסתה לשכנע אותי, לא הלך לה. Work it girl, וואו! בקרוב חתונה. לא, מצלמה! ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. היום זה היום האחרון שלי בבית, הייתי כאן 4 ימים, היום יום ראשון, זהו, אני עוזבת. רציתי להראות לכם משהו חדש שאבא שלי בנה. אני לא יודעת אם אתם זוכרים, בחצר היה גדר, אז הוא פשוט בנה על זה גדר מעץ, ומשפצים כאן מעבר לגדר, ככה שיש המון רעש כאן. בונים כאן כל מיני בתים וזה, בגלל זה הוא גם עשה את הגדר הזאת, כי עכשיו לא יראו כלום. איפה אבא שלי? אני רוצה להגיד לו ביי לפני שאני הולכת. הוא היה כאן לפני שנייה והוא נעלם לי. מצד אחד היה מאוד כיף להיות בבית של ההורים, זה תמיד מעלה בי נוסטלגיה, כיף לחזור הביתה. מצד שני אני חייבת להגיד שאני מאוד מתגעגעת לדירה שלי ולניקיטה, כי פשוט התרגלתי לעצמאות שלי, אז אני כבר מתה לחזור לפרטיות שלי וללבד. בדד, הנה אבא! ביי אבא! ביי ביי! ניפגש בשמחות. אני נוסעת עם אימוש עכשיו. לאן נוסעים? לאן נוסעים? לאן נוסעים? כמו דורה. כשאני ככה אני לגמרי דורה עם השיער הזה. נכון. נכון? אומייגאד. את לא מבינה כמה אמרו לי, אומייגאד, עכשיו את דורה. זה לא מעליב אותי, דורה מאוד חמודה. אני ואימוש עכשיו נוסעות לסופר, לעשות קניות. הדלקתי וינקר, ימינה. אני מסתכלת במראה. אוקיי, לא שאלנו. האמת, אני פשוט באה איתה לעזור לה בקניות. כמו פעם שהייתי עוזרת לה... סליחה? אמא, וואי, את שוכחת את כל הפעמים שעזרתי לך. מאז שעזבתי את הבית, פתאום היא שכחה כמה הייתי עוזרת לה. סתם, לא הייתי עוזרת בטירוף. כמה הייתי עוזרת לה, כן. לא הייתי עוזרת בטירוף, אבל הייתי עוזרת. הייתי באה איתך לקניות, אז הנה. חזרנו לפעם, אני באה, אני אעשה מה שצריך לעשות, ואז אמא תסיע אותי הביתה, כאילו לא הביתה, כי זה רחוק, רק לרכבת. אולי אני אפילו אחליט שבא לי להישאר עוד, סתם לא. אמא ממש רוצה שאני אשאר עוד, היא ניסתה לשכנע אותי, לא הלך לה. תכננו לקשור אותך בבוקר, לנעול את החדר, ולנעול את כל הדלתות, ואבא הסכים לשתף פעולה. אוקיי, חברים, אני כבר מדווחת על זה שחטפו אותי. שמישהו יציל אותי, יצילו. טינקי ווינקי, לה לה. לא, זה דיפסי. דיפסי. לה לה. לה לה. בוא. בוא. לא. זה נשמע כמו תוכנית של מכונת כביסה. אוקיי, אבל זה הטלטאביז. 60 מעלות. טלטאביז. גדלתם על הטלטאביז? כי אני כן. את כן. אני, וואו, הייתי שרופה על פה, היא הייתה הכי מועדפת עליי, האדומה, הקטנטונת. גדלת על מיכל ינאי כשהיית אצלי, ברכב. נכון. אני הייתי יושבת, חוזרת מהצבא. אני קרויה על שם מיכל ינאי. כתבתי לה, היא ענתה לי, מכירה אותך, מסרה לך דש. היא הייתה מנחה בערוץ הילדים, עוד אז כשהיה ערוץ הילדים, היום יש ערוץ הילדים? אני לא יודעת. נראה לי סגרו, איזה באסה, וואו, כל הילדות שלי מתה, זהו. אבל אני חיה. הגענו ליד. הגענו. הגענו. או, הנה, הזדמנות שלך. אמא והעברית התקנית שלה? לא, לא, העברית הכי בסיסית. הגענו. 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 אתם לא מבינים, כל פעם כשעולה לי ולוג חדש, אמא שלי שולחת לי מלא הודעות והקלטות. את לא אמרת את זה נכון, את צריכה ככה וככה. כל פעם, באמת, אין ולוג שהיא לא העירה לי, ובגלל זה אני אומרת לאמא, תפסיקי לראות לי את הוולוגים. הגענו, הבנו, בצרה. הגענו זה בחיריק, אוקיי? טוב, אז הגעתי לעזריאלי. לא, לא הגעתי.
הגעתי, חיריק. אני מכיר אותו, ולא אני מכיר אותו. איזה משקפיים יפים, ולא איזה משקף יפה. וגם הסטודנטים שלי, בכל קורס שאני מלמדת, מקבלים כמה דקות של סטנדאפ בלשון, והם, כן, הם זוכרים את זה. ולפעמים אני בעצמי טועה, והם מזכירים לי ככה בעדינות. עד שנמצא חנייה, ייקח שנה. אמרתי לכם שאמא שלי ממחזרת, גם אני, את יודעת? עכשיו אני ממחזרת כל הפחיות והבקבוקים. ותמחזרו גם אתם, פחיות, בקבוקים, או שתקחו את הכסף, תחסכו, או שאפשר לטס את זה לתרומה. נכון. תעשו מה שהיא אמרה, היא יודעת על מה היא מדברת. הגענו. אמא יודעת לבחור עגבניות, תראו אותה, מומחית העגבניות. Tomatoes. תמיירים. בגלגול הקודם הייתי מחיקנית כנראה. הייתי עגבנייה בגלגול הקודם. נבחר הפרסקים ליעל. מה שרח אימא או מה שקשה? זה נראה קשה. אני עוד לא מומחית בדברים האלה. היי. היי, הבת שלי הוציאה אותי מהקופה שלי להצטלם איתך. מערב. תודה, בכיף. יום טוב. מה הקורנפלקס הכי אהוב עליכם? מה הקורנפלקס הכי אהוב עלייך? שום דבר, אני אוהבת מלוח וחריף, ואין קורנפלקס כזה. וואי, זה קשה, אני אוהבת הרבה. אם אתם רוצים תמונה מגניבה, עשיתי פעם תמונה על רקע של מלא קורנפלקסים. לא יודעת, זה נראה כזה פינטרסט. כן. עוברים כאן שוטרים ובודקים שלכולם יש מסכה. אנחנו עם מסכה. בזמן שאימא קונה אוכל, אני רוקדת. אנשים מסתכלים. מישהי חמודה צחקה שאני רוקדת, אז אני חייכתי אליה. חלב, אימא קונה חלב. אתם מכירים את המים הזה של החלב? שהחתול אומר חלב. זה ממש מפורסם, אבל ישן ממש. טאמבנייל. אנשים מסתכלים בדוק. אמא כבר מבינה ביוטיוב, היא יודעת מה זה טאמבנייל, היא יודעת איך לערוך, סתם היא לא יודעת את זה. סיוון עורכת לי. כן, סיוון עורכת לה את הסרטונים שלה בערוץ יוטיוב שלה. אני אשים לכם שוב קישור למי שלא ראה את הערוץ של אמא. תנקס. עושה לה קידום. תראו, תגידו למורים. תגיבו לה שבאתם ממני. אפשר לראות את הסרט שעשיתי על מושב מסלול, ואז אפשר ללמוד על היסטוריה ועל ציונות. תגידו לה המחנכת שאתם יכולים בשעת חינוך לראות את הסרטון הזה. יש לה סרטונים מאוד מחנכים, לא כמו שלי. כי שלי לא מחנכים. מה מחנך אצלי? לא, שלי גם לא מחנכים. אצלך באמת מלמדים. אצלי זה סתם היי, אני בסופר, ביי. הדוגמנית, אופרה. מדגמנת לנו את עגלת הקניות שלה. וואו, מושלמת. Work it girl, וואו. איזה מהממת. הלכה לקרוא לעצמה נייר, טואלט לשירותים. רוצה לקנות פרחים לאבא? למה לא? שהוא יקנה לי קודם. לחכות בתור זה נחמד. כשיש מלא אנשים לעד. ראיתם איזה חרוז? טוב, אז זה ההול קניות שלנו. קניתי גם את אימוש. אמא שכחה להביא משהו, אז היא עכשיו הולכת להביא אותו. ואני מחכה בתור, אני מקווה שעד שהיא תגיע, זה לא יהיה תורי. אתם מכירים את זה? זה קרה לכם כשהייתם ילדים? אז עכשיו אני בלחץ הזה של האם היא תספיק? האם היא תגיע בזמן? אם היא לא תגיע בזמן, אני אתן לאנשים לעקוף אותי, שלא יהיה פדיחה. עדכון, עוד מעט התור שלי, והיא עוד לא הגיעה. אני בלחץ. אני מרגישה כמו כשהייתי ילדה קטנה. נראה לי אני אתקשר אליה. אמא, את באה? ביי. טוב, היא בדרך. אני רואה אותה מרחוק. אמא שהגיע! טוב, בשעה טובה סיימנו את הקניות בהצלחה. בחג יש כל כך הרבה אנשים בסופר. אני יותר בחיים לא נכנסת בזמן חג. גם אני לא אוהב. את יודעת מתי אני הכי שונאת לעשות קניות? בימי שישי. למה יש לחץ מטורף. אמא שקנתה לי לדרך צ'יטוס גבינה. ו... כמו שרציתי, רציתי שתאכלי אוכל, ארוחה, נורמלית. בסדר, אבל שאני נשנש תוך כדי הנסיעה הארוכה שהולכת להיות לי. יש כאן שוקו של אלפרו, משקה סויה בטעם שוקולד. אני מתה לנסות את זה, לראות אם זה באמת בטעם השוקו הרגיל של היתוותה ותנובה וכל האתר ועניינים. אהבתי שזה קש מקרטון, קרטון. לחיים, לבריאות, רק שמח. וואי, זה באותו טעם. עוד מעט יום הולדת. זה ממש כאילו...
זה ממש בטעם של שוקו. ברור. טעים. וואי, זה אפילו יותר שוקולדי מהשוקו הרגיל. אוי, הקש נפל לי לבפנים. תיזהרי שהקש, עכשיו טוב, לא תבלעי אותו. רוצה חטיף? לא, לא, תודה. ביי ביי, אימוש. ביי. נסיעה טובה, חגים ומועדים לששון. ניפגש בשמחות, נשמה, בחתונות, בקרוב חתונה. כן, חתונה של יתוש. של בדולה שלי. המתוקה שלנו, היקרה. חברים, איזה כיף להגיע הביתה ולראות שניקיטה ניקה וסידר את כל הבית. זה פשוט נראה מושמוש, אין עליך ניקיטה. יואו, אני מתלהבת. גם החלפת מצעים. אין עליך, מתה עליך. ואני חייבת להוריד נעליים כי זה חוק כזה, כמו שאתם מכירים, מורידים נעליים בכניסה. תקשיבו שזה יותר מסודר מאיך שאני השארתי את הבית. זה הסימן שלכם ללכת ולסדר את החדר שלכם בזמן שאתם צופים בוולוג, כי למה לא? איך אומרים? סביבה נקייה גורמת לראש נקי. אז אם בא לכם כזה להרגיש יותר נקיים, תסדרו ותתקלחו, כי בא לי להתקלח עכשיו, אני מזיעה כמו לא יודעת מה, עם מלא איזה חם היום. בוא נעשה כאן טרנזישן קטן, לפני ואחרי. סיימתי, אוהו. טוב, אני עכשיו צריכה לפרוק את התיק, שארזתי כשביקרתי את המשפחה. האמת שלא לקחתי יותר מדי דברים, כי אתם יודעים, יש לי שם מלא דברים, האחיות שלי הביאו לי איפור, טיפוח. אני צריכה לעשות כביסה. וואלה, אני עכשיו שמה לב שניקיטה הוסיף לכאן משהו והפעלתי. תראו, ניקיטה הוסיף לכאן ארונית קטנה וחמודה. האמת שהיא ממש מתאימה לווייב. סופר שימושי. נוכל לשים כאן כל מיני דברים. אני רואה גם שהוא הכין פיצה. ואת הדבר הזה ששכחתי את השם שלו שיש בפנים פירה, זה נראה לי מאכל רוסי. יש בפנים כרובית. שלום. אולי, מצלמה. מה, לא התגעגעת? בטח שהתגעגעתי. היי כולם, ראיתם אותי. לא משנה. עכשיו אנחנו הולכים לטעום את החטיפים שמיכל רוצה לטעום. בינתיים אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לעשות לייק, ולרשום בתגובות... מים. מים. והיום בפינה שלנו, אוראו בטעם רד ולווט, שאנחנו מאוד אוהבים את העוגה הזאת, האדומה. סופר טעימה, השאלה האמיתית, אם זה יהיה טעים בתור אוראו. אנחנו גם מומחים באוראו. נכון. את זוכרת? נכון. יש לנו סרטון. שוב אני אשים קישור לסרטון. זה פשוט בצבע אדום, והמילוי של זה הוא... אוראו, לבן. מעניין, לא רע. תכלס זה טעים. טעים. מאוד מזכיר אוראו האמיתי. טיפה יותר מדי מתוק לטעמי. אני מדרגת את זה מ-1 עד 10, 7. לא, הייתי שם אפילו 8. הדבר הבא זה וופר רול, וזה בטעם גבינה. זה ככה באריזות, ויש כאן בפנים כמה. זה נראה כמו גליליות. ASMR, קבלו. זה גליליות עם מילוי מלוח. נכון. זה טיפה מלוח ומתוק, והגבינה לא אהבתי. זה די מוזר. לא אהבתי. מ-1 עד 10 אני מדרגת את זה 4. כן, אני אסכים עם הציון הזה. ייי. מקווה שנהנתם, אל תשכחו לחייך, ושיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש.